שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. היום יש לי פה אורח מיוחד ואני עומד לקרוא לו. לסרטון הזה קוראים אבא קריר ודודו פרוק. אני עומד לקרוא לדוד שלי פרוק. פרוק, בוא, בוא, פרוק. פרוק, בוא למצלמה. אדוני ישמור. זה נתת לי לאכול בסנדוויץ'. זה משחת שערות שלי. אני אכלתי גם פטיש, גם קרקר, גם חבשמל. אני מרגיש כל הגוף שלי זרם. בובלה, גם את פה מותק. בכלל לא כאב למות. אדוני ישמור, ידיים שלי נגעו בו. אני חושב שיש לו חררה. אדמת? אדמת זה לא מחלה מדבק. אדוני ישמור, שד בא לקחת אותי. לא משנה, הבנתם את הקטע. כאילו דודו פרוק, דודו, לא, עזבו, לא משנה. תראו את הסרטון עם הכי הרבה צפיות, יותר חשוב מהשטויות האלה. הצטרפו למהפכה! תעזרו לנו להפוך סרטון בשם הסרטון עם הכי הרבה צפיות לסרטון עם הכי הרבה צפיות. צפו ושתפו! כנסו פה לסרטון שמופיע על גבי המסך ותצפו בו עד הסוף ואז תשתפו! יאה!